تشعيم وأحات. شالوم أني بيت. شالوم أني بات بيت. ما زي؟ زي بيت ياوي. بيت ياوي. أو هيخال ياوي. هيخال ياوي. بيت ياوي. أو هيخال ياوي. هيخال ياوي. بيت كاتون. בית גדול. בית גדול מאוד. זה היכל. היכל. למי ההיכל? למלך או לאיש גדול. ההיכל בית המלך. היכל. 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 זהב רב בהיכל הזה. יש זהב רב בהיכל הזה. כיסא בתוך היכל. כיסא בתוך היכל. שלוש נשים מדברות לפני ההיכל. שלוש נשים מדברות לפני ההיכל. זה גן ההיכל. גן ההיכל. גן בתוך היכל. גן בתוך היכל. גן וים לפני היכל. גן וים לפני היכל. היכל יהוה. היכל יהוה. גדל. גדל. ילד קטון. איש גדול. הילד גדל. הילד גדל. גדל. גדול. גדל. גדול. ילדה קטנה. אישה גדולה. הילדה גדלה. הילדה גדלה. האנשים גדלו. האנשים גדלו. גדלתי. גדלתי. גדל. ויגדל. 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 ויגדל האיש. ותגדל האישה. ותגדל. ויגדלו האנשים. ויגדלו האנשים. אברהם היה ילד, ועתה איש הוא. אברהם היה ילד, ועתה איש הוא. גדל אברהם. גדל. אברהם היה ילד.
Avram Yihye Zaken. Haya Yihye. Haya Yihye. Haya Yihye. Kara Yikra. Yikra. Asa Yase. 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 Hu haya. Hu yihye. Hu yihye. Ani hayiti. Ani ehye. Ani ehye. Ehye. Hu asa. Hu yase. Hu yase. Yase. Ani asiti. Ani ease. Ani ease. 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 Yihye. Ehye. Yase. Ease. Shmuel shama et kol Yahweh. Vayehi bayom hahu, ve'eli shochev bimkomo. Ushmuel shochev behechal Yahweh, asher sham Aaron Elohim. Vayikra Yahweh el Shmuel. Shmuel. Vayomer, hineni. Vayarutz el Eli. Vayomer, hineni ki karatali. Vayomer, lo karati. Shuv shechav. Vayelech. Vayishkav. Vayikra Yahweh Sheinit. Shmuel. Vayakom Shmuel. Vayelech el Eli, vayomer, hineni ki karatali. Vayomer, lo karati veni. Shuv shechav. Vayikra Yahweh el Shmuel. Bashelishit. Shmuel. Vayakom vayelech el Eli, vayomer, hineni ki karatali. Vayeda Eli, ki Yahweh kore lanar. Vayomer Eli li Shmuel, lech shechav. V'cha'asher yikra elecha, emor, daber Yahweh ki shomea avdecha. Vayelech Shmuel, vayishkav bimkomo. Vayavo Yahweh, vayikra chefa'am befa'am. Kefa'am befa'am? Kapa'am harishona, kapa'am hashinit. כפעם השלישית, ככל הפעמים, כפעם בפעם. כפעם בפעם. ויבוא יהוה ויקרא כפעם בפעם. שמואל, שמואל. ויאמר שמואל, דבר יהוה כי שומע עבדך. ויאמר יהוה אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל. ביום ההוא אעשה לעלי את כל אשר דיברתי אל ביתו.
וישכב שמואל עד הבוקר. ויקרא אלי את שמואל ויאמר, שמואל בני. ויאמר, הנני. ויאמר, מה הדבר אשר דיבר אליך? הגד לי את הכל. ויגד לו שמואל את כל הדברים. ויאמר, יהוהו, הטוב בעיניו יעשה. ויגדל שמואל. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי היה שמואל נביא ליהוה. הקץ. שאלות. שאלות. אברהם, איפה אלי שוכב? במקומו? טוב. במקום אשר לאלי. במקומו. במשכבו. במקומו. ואיפה שמואל שוכב? בהיכל יהוה. יפה. כמה פעמים הלך שמואל אל אלי? שלוש פעמים. טוב. ומה ידע אלי בפעם השלישית? מה ידע? ידע כי יהוה קורא לשמואל. ומה אמר אל שמואל? אמור, דבר יהוה כי שומע עבדך. טוב. וכמה פעמים קרא יהוה לשמואל? אברהם. שלוש פעמים? לא, ארבע פעמים. ומה אמר שמואל בפעם הרביעי? כה אמר, דבר יהוה כי שומע עבדך. אמר כדברים אשר דיבר לו אלי. יפה מאוד. ויגד לו יהוה את אשר הוא עושה אל בית אלי. וישכב שמואל עד הבוקר, ויקרא לו אלי, ויאמר, הגד לי את אשר דיבר יהוה אליך. ההגיד לו שמואל? הגיד. הגיד לו שמואל את כל דברי יהוה. יפה. ויגדל שמואל. מה עשה? גדל. הנער היה לאיש. גדל שמואל. גדל. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע. מה ידעו? לא זכרתי. ידעו כי נביא שמואל. נביא הוא. למי הוא נביא? ליהוה? טוב. כל ישראל ידע כי נביא ליהוה שמואל. שמואל שמע את קול יהוה. ויהי ביום ההוא, ואלי שוכב במקומו. ושמואל שוכב בהיכל יהוה, אשר שם ארון אלוהים. ויקרא יהוה אל שמואל. שמואל. ויאמר, הנני. וירוץ אל אלי. ויאמר,
הנני כי קראת לי. ויאמר, לא קראתי. שוב, שכב. וילך. וישכב. ויקרא יהוה שנית. שמואל. ויקום שמואל. וילך אל עלי ויאמר, הנני כי קראת לי. ויאמר, לא קראתי בני. שוב, שכב. ויקרא יהוה אל שמואל בשלישית. שמואל. ויקום וילך אל עלי, ויאמר, הנני כי קראת לי. וידע עלי, כי יהוה קורא לנער. ויאמר עלי לשמואל, לך שכב, וכאשר יקרא אליך, אמור, דבר יהוה, כי שומע עבדך. וילך שמואל, וישכב במקומו. ויבוא יהוה ויקרא כפעם בפעם. שמואל, שמואל. ויאמר שמואל, דבר יהוה כי שומע עבדך. ויאמר יהוה אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל. ביום ההוא ארסה לעלי את כל אשר דיברתי אל ביתו. וישכב שמואל עד הבוקר. ויקרא עלי את שמואל, ויאמר, שמואל, בני. ויאמר, הנני. ויאמר, מה הדבר אשר דיבר אליך? הגד לי את הכל. ויגד לו שמואל את כל הדברים. ויאמר, יהוהו, הטוב בעיניו יעשה. ויגדל שמואל. וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי היה שמואל נביא ליהוה. הקץ. שלום,